דברים שאני אוהבת בפסח. מצה רטובה עם שוקולד, אבל כזו שמרטיבים ואז משאירים בתוך מגבת. וואו, איזה טעים זה. וואו. כששרים את השירים של פסח מסביב לשולחן כל המשפחה, במיוחד את אחד מי יודע. אחד מי יודע. זה. אחותי צורחת השיר הזה שתהיה בריאה, זה כאילו הופך לתחרות מי במשפחה שר הכי. כשפסח מגיע זה אומר שהקיץ מתקרב, וכזה חמים ויש שמש אבל לא ברמה שמזיעים ואי אפשר לנשום. וואו, הבדלים. עוגיות של פסח, וואו חברים, וואו, אין טעים כזה, אימא לב, וואו, הרגילות. נראה לי קוראים לזה עוגיות יין אם אני לא טועה, וואו. שהכל לבן ומרגיש טהור כזה וכולם לבושים בלבן והפרחים לבנים והשולחן חג לבן. חופשת פסח, וואו, איזה תחושה, כי זה אחת החופשות הארוכות שיש חוץ מהחופש הגדול, וואו. היום זה לא רלוונטי לי, אבל איך אהבתי את זה בתקופת הבית ספר. את המימונה שמגיעה אחרי פסח, ואז כזה נפגשים כל המשפחה, וסבתא שלי זיכרונה לברכה הייתה עושה מופלטות. אז היינו עושות חכי 4 שעות ונשוב. למצוא את האפיקומן, וואו. איזה תחושה זה למצוא את האפיקומן. הלוק הסופי, וואו, תקשיבו מה זה הדבר המטורף הזה. אני אומרת לכם, זה פשוט חלק מהאוטפיט השיזוף. וואו. איך אני אוהבת שיזוף ולבן. אין על ביינתה חברים, תקשיבו, פשוט אין על ביינתה.